שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני ראש השנה. ידועים דברי הגמרא בכמה מקומות, כל המנהגים שאנו נוהגים בראש השנה, אכילת סימנים טובים, מתרחקים מכל מיני מאכלים, הן מחמת שמם או דברים מרים, מהסיבה שהגמרא מביאה שסימנה מילתה. זאת אומרת, שהשנה מתחילים עם סימן טוב, יש השפעה על ידי הסימן, שזה מעביר השפעה במציאות לכל השנה כולה. מובא בשם הזוהר, מי שישן בראש השנה, מזלו ישן כל השנה. שם ישמור ויציל. ופה הדברים לכאורה מבהילים. מה הכוונה ישן? מה, לא נשן ראש השנה יומיים? הפוסקים הספרדים, הבן איש חי ועוד, כותבים, אדם בעלות השחר בראש השנה בשני הימים צריך להיות כבר ער. כמובן, המנהג הוא עד חצות היום. זאת אומרת, עלות השחר זה 72 דקות לפני הזריחה. אם נסתכל בלוח מתי הזריחה, 72 דקות לפני, אדם צריך להיות כבר להיות ער. גם אם התפילה מאוחר, אז הוא צריך לדאוג להיות ער. אבל פוסקי הדור האחרון, הגאון הרב אוירבך, ומרן הרב עובדיה גם כן מסכים עם המהלך הזה. הם טוענים, כל זה בזמנם, שאנשים היו רגילים לקום מוקדם מאוד. אבל היום שאדם, רוב העולם רגילים לקום קצת יותר מאוחר, ויש הרבה מניינים מתחילים להתפלל בשבע, שש וחצי, נמצא שאדם ישן בעלות השחר, זה לא בכלל האיסור הזה של שינה בראש השנה. ולכן, רק אדם שיתעורר, הוא ימשיך להיות ער, אבל אם הוא ישן והמניין מאוחר, יש לו על מי לסמוך, והוא לא חייב להיות ער כבר בעלות השחר. תודה רבה ושנה טובה.